מזל טוב, החופה הסתיימה, זמן הריקודים מגיע. כשדיברנו על הצצה נדירה, קבענו בדיוק לזה. אחרי המנה הראשונה מגיעה המנה העיקרית. בתוך שניות משתנה הנוף, חלק מהחוגגים הופכים לרעולי פנים, רוקדים ומנופפים בסכינים בידיהם. אנשים שרו פסוק מהתנך שנקרא את הפרנינה, ששמשון שר לפני שפלישתים הרגו אותו. אנשים הם רוצים במקום בעבר. יש לזה איזשהו קונטקסט עכשווי? לא יודע.